שלום ותודה שהצטרפתם אלינו למבזק חדשות טובות. מתחילים. זוכרים שהקורונה רק התפרצה וכולם טעו, האם היא כן תיעלם בקיץ, לא תיעלם בקיץ, אז דוקטור לי ריילי מאוניברסיטת ברקלי טוען שהיא לא תיעלם. אבל שהעונה החמה בהחלט עשויה לכווץ את מספר הנדבקים, כיוון שהוא צופה צמיחה איטית יותר של הווירוס. אמנם מדובר בנגיף חדש לחלוטין, שהמידע עליו חלקי, כך שקשה לדעת מה יהיה, אבל דוקטור ריילי אופטימי. לא ייעלם, הוא אומר, אבל יעט. תזכרו את זה, יעט. עסקה של מיליארד דולר נחתמה בארצות הברית ועשויה להביא תקווה חדשה לקורונה. החיסון של חברת ג'ונסון אנד ג'ונסון, זאת של הטל, כשהיא גם חברת תרופות, נבחר לחיסון המוביל של משרד הבריאות בארצות הברית. החברה תתחיל בבדיקות על בני אדם עד ספטמבר, כדי שיהיה מוכן לשימוש בשעת חירום כבר בתחילת 2021. מסתבר שבחברה החלו לעבוד על טיפול מונע לנגיף כבר בינואר. עכשיו, אתם זוכרים שהתחלנו עם עסקה של מיליארד דולר? אז חשוב שתדעו, הכסף לא הולך לחברה, והוא יושקע במחקר ובפיתוח. יפה להם. לאחרונה עולה החשש בישראל למחסור בציוד רפואי בבתי החולים. אז מסתבר שיש אנשים שמדפיסים ציוד רפואי. כן, כן, העתיד כבר כאן, וזה די מדהים. Mask for Docs הוא פרויקט של אנשים מכל רחבי הארץ שמדפיסים במדפסות תלת מימד עזרים רפואיים. היוזמה היא חלק ממגמה עולמית, וכבר מעל ל-300 מגני פנים סובקו לבתי החולים הגדולים בארץ על ידי המדפסות והמהנדסים שמייצרים ציוד רפואי סביב השעון. את זה לא היה להם בשפעת הספרדית. משבר הקורונה, אתם כבר יודעים, פוגע באופן קריטי באוכלוסייה המבוגרת. עמותות מבית הסתדרות המעוף, שזה האיגוד המקצועי הגדול בישראל, מסתבר כי בדקתי, הקימו סיירת של עשרות עובדים שיפיגו את הבדידות של בני הגיל השלישי באמצעות שיחות טלפון וביקור בבתי גמלאים על מנת להעניק להם עוגות כשרות לפסח. המטרה היא להגיע ל-50,000 קשישים. ואין לכם מה לדאוג, כל הפעילות מתקיימת בהתאם להנחיות משרד הבריאות. טיסלה. עד כאן מבזק החדשות הטובות שלנו להפעם, ואם גם לכם יש חדשות טובות, שילחו לנו במייל האדום או בעמודי הפייסבוק והאינסטגרם של ויינט. אז עד הפעם הבאה, שיהיו לכם רק חדשות טובות.